החוליה השלישית מתבייתת על הטנק של גלעד. הוא המטרה שלה, והיא מתקדמת אליו מאחור. כדי להסיט את תשומת הלב של צה"ל מהטנק בו יושבים גלעד ושאר הצוות, יורים פעילי חמאס מתוך הרצועה על המגדל שנמצא כמה מאות מטרים ממנו. הם מרססים אותו בנשק קל וממטירים עליו טילים. המגדל סופג מכת אש כבדה. המגד מכריז לכולם שסביר מאוד להניח שזה אירוע הסחה. זאת אומרת, שיורים עליך רקטות על נקודה מסוימת כדי להגיע לנקודה אחרת, שאתם תתרכזו בנקודה הזאת שיש בסך הכל רק רקטות, ואתה תגיע, והם הגיעו לנקודה אחרת ויחטפו לך משם חייל ויפגעו בכוחות אחרים, בכוחות רגליים, שזה בעצם יותר המטרה, כי ברקטות הם לא ממש פוגעים פגיעות ישירות. המצב בשטח לא ברור. העובדה שיש שלוש קבוצות שונות של מחבלים עם שלוש מטרות נפרדות במרחק של מאות מטרים זו מזו מצליחה לבלבל גם את החמל וגם את כוחות הסיוע שהגיעו ראשונים למקום. אני הגעתי לחמל, אני לא בדיוק הבנתי מה קורה, הבנתי שירו באחת המצלמות שלנו ואי אפשר לראות גם יותר שום דבר. שמענו גם בקשר צרחות, יורים עלינו, יורים עלינו, זה בעצם היה עמדת תצפית שהייתה איפה שמוקמת המצלמה. נורא נבהלתי שאולי יש עוד מחבלים שחדרו והם נמצאים כרגע בשטח שלנו. אני מקבל טלפון לנייד, הסתם החמפה של הגדוד הבדואי, הוא שואל אותי איפה הטנקים, אני צריך טנקים, איפה הטנקים שלך. עושה ליצור קשר עם חנן, עם הצוות שלו, שזה גלעד, תותחן, פאבל, זכור לברכה, פאבל סוצקר, הוא הנהג, ורואי הטען, נסה לעלות מול הצוות, נסה לקבל תשובה, אני לא מצליח. אלקס מנסה ליצור קשר עם חייליו, הוא רוצה להקפיץ אותם למגדל המופגז, הוא לא יודע שכבר מאוחר מדי. שדקות ספורות לפני כן התקרבו שני מחבלים לטנק מאחור וירו עליו פצצת RPG אל עבר נקודת התורפה שלו בגב הטנק. שתיים מתחיל לעלות בלהבות. מערכת הכיבוי של הטנק מופעלת מיידית. אותו רגע נפלט בתוך הטנק החומר שבעצם מחבא מול חבות את השרפה, זה חומר שהוא רעיל, זה חומר שהוא מחניק, אתה לא יכול להישאר שם. אירוע הפגיעה היה באזור הזה בערך, בין הטובה, בין הגוף לאזור של הצריח. מערכת הכיבוי האוטומטית של פנתר 2 פולטת עשן וחומרים רעילים. אי אפשר להישאר בתוך הטנק. חנן ופאבל מצליחים לצאת, הם יוצאים מהטנק, והם יוצאים מהטנק, הם עומדים בעצם למעלה על הצריח, הם עומדים, ותוך כדי שהם עומדים המחבלים יורים בהם, והם מוטלים משני צידי הטנק.